אנחנו נכין היום שלושה סוגי פסטה, פסטה קצרה. במקרה הזה אני כבר מבשל פה פסטה פנה, שזו אחת האהובות עליי, אני מחבב מאוד פסטה פנה. ואני אכין את המנה הראשונה, פסטה פנה, עם קישואים, שום, שמן זית, צלפים, לימון, גבינת פרמזן, וטפנד. אז הפסטה שלי בינתיים מתבשלת במים עם הרבה מאוד מלח, כלומר, השבי בינתיים בזמן שאני אכין את המנה. כבר חופש? כבר חופש, וכשאצטרך את עזרתך, אבקש אותה. ובואו נכין את הטפנד. טפנד זה בעצם מעין משחת זיתים שחורים, זיתי קלמטה, עם שום, שמן זית. אני לא מוסיף כמובן מלח, כי זה מלוח מספיק מהזיתים. אני אוהב מאוד להוסיף מעט טימין לתוך הפסטה. מאיזה זיתים אתה עושה? קלמטה. אפשר גם מטסוס, אבל אני אוהב מקלמטה. אני לוקח חופן קל של טימין, שם אותו במרסק הקטן הזה, זיתי קלמטה מגולענים, אני מכניס גם שתי שיני שום. בלי השמן זה מה, יהיה סמיך מדי? יהיה סמיך מדי. זה יהיה סמיך מדי וזה גם לא יישמר. אנחנו רוצים שזה יהיה... לא, אבל בזיתים עצמם יש שמן זית. ועדיין צריך. והטפנד שלי מוכן בקלי קלות ובצ'יק צ'אק, כמו שאומרים. זה כאמור נשמר בצנצנת אטומה במקרר, להמון שימושים. למשל, לקריחים זה דבר נפלא. טפנד עם בשר, עם עוף, עם גבינה. עכשיו, יש בשוק קישואים קטנטנים כאלה, קישואים מיני, שאני מת עליהם, אבל קישואים רגילים או זוקיני יעשו עבודה לא פחות טובה. במקרה הזה אני פשוט חוצה אותם לאורך. קצת אני נותן להם את הגודל של הפסטה. אתה משאיר לו את הכובע בכוונה? אני משאיר את הכובע בכוונה, הוא טעים מאוד. וביחד עם זיתים, מרווה, שום, מיץ לימון, קליפת לימון, זה הולכת להיות פסטה נהדרת. זה בכלל תמרה שייך למשפחת האלי אוליו, שזה פסטה בלי עגבניות, שאני מאוד אוהב את המשפחה הזאת. שזה בדרך כלל אלי אוליו בתרגום מילולי זה שמן זית ושום, שזה הבסיס לכל מתכוני האלי אוליו. גם שתי שיני שום אני אפרוס. זה באמת מסוג הפסטה הקלה, טעימה, פשוטה להכנה, קיצית, רעננה ונהדרת. אני מאוד מאוד אוהב את הפסטה הזאת. זה פסטה שאנחנו מכינים הרבה בבית עם זוקיני. אני לפעמים גם עושה אותה עם עוף. ומה נעשה עם כל הצמחוניות של המשפחה, תגידי? להם נעשה בלי עוף, ואני אוכל עם עוף. מרווה שאני מאוד אוהב, וגם מאוד מתאימה לפסטה הזאת. ניקח איזה 6-8 עלים. וצלפים, שזה עוד דבר שיהיה נהדר עם הפסטה הזאת. הפסטה מתבשלת, ואני יכול בינתיים להתחיל להכין את הרוטב. ואנחנו מתחילים כרגיל בשמן זית, ועוד כשהשמן זית קר, אני מוסיף אליו את עלי המרווה ואת השום, כי מה שקורה הוא שהשמן, כשהוא קר, ומוסיפים אליו את עלי המרווה ואת השום, הוא סופח את הטעם של המרווה ושל השום, והוא פשוט שמן זית מטובל, נהדר, הרבה יותר טוב מאשר היינו מכניסים את המרווה ואת השום כשהשמן כבר חם. תכף זה גם ייתן ריח נפלא פה. כל הפסטה הזאת היא באמת מאוד מאוד ריחנית, מאוד טעימה. תראו איזה יופי, זה כבר מתחמם נורא מהר. קצת מלח ופלפל. זו באמת מנה פשוטה להכנה. פלפל גרוס כמובן. קליפת לימון מגורדת, שזה אחד התבלינים האהובים עליי. גם לתבשילים מתוקים, גם לתבשילים מלוחים. פשוט תבלין נפלא. נותן מין רעננות לימונית נחמדה לכל מנה. את הצלפים אני מכניס פנימה. אוקיי, פסטה מוכנה, היא על דנט לעשייה כמו שצריך, לא יותר מדי כדי שלא תהיה סמרטוטית. מה עוד שהיא מתבשלת עוד כמה דקות כאן? אני ניגש למסננת. לנער טוב טוב את הפסטה. אני לוקח מיץ לימון
סוחה פנימה. איזה יופי, זה נותן עכשיו עם כוח לימוני נהדר לכל העסק. מוסיף שתי כפות מהטפנאד שלנו. מערבב. והריח מטריף, אני מצטער עדיין, למרות שאני כבר עושה 200 שנה תוכניות בישול, עדיין לא התקדמנו בעניין הזה של ריח של אוכל שאף מתוך הטלוויזיה ישר לנחיריים שלכם. אוקיי, הפסטה כמעט מוכנה. אני רק אביא עם המקרר בזיליקום, שכמובן נותן את הריח, את הזבנג ריח הסופי של בזיליקום, שזה באמת אחד הדברים הריחניים היותר נעימים שיש. אני פשוט אקטוף חופן של עלים שלמים פנימה, שזה אנחנו גם כן עושים המון. המון מהפסטה שלנו, אנחנו מסיימים אותה בבית, בעלי בזיליקום טריים שמתבשלים רק מעט מהחום של הפסטה, ובאמת נותנים את הניחוח הנפלא הזה, שאין לשום עשב טיבול שאני מכיר כמו שיש לבזיליקום. ובעצם הפסטה שלנו מוכנה. אז תביא לי לטעום, לא? תן לך לטעום, מיד אתן לך גם לטעום. אני מזכיר לכם שיש בה גם לימון, גם קליפת לימון. כמה שהיא פסטה פשוטה, היא מלאת טעמים עזים, חמצמצים, מלוכים, וזה באמת פסטה נהדרת. והדבר האחרון כמובן, שכמעט אף פסטה לא שלמה בלעדיו, זה גבינת פרמזן מעל שמיד תבוא. והאמת, וזה אי אפשר להגיד על כל פסטה, אבל הפסטה הזאת תהיה טעימה בטירוף גם קרה. נכון. נכון. גם אחר מהמקרר זה יהיה טעים לאללה. נכון מאוד, אני מסכים איתך, תמרה. הרבה וניקח לנו פופייה לפסטה. זהו, תמרה רוצה טיפה? כן, איזו שאלה. כמו שהייתי ילדה, תעשי פה גדול, פו, זה חם. מה את אומרת? אני מת על טפנאד. והאמת, השילוב של טפנאד ולימון בעיניי הוא שילוב אדיר. זהו, זו מנת הפסטה שלנו. פסטה עם קישואים, שום, לימון, מרווה, בזיליקום, טפנאד, שפתיים ישקו, כמו שאני אוהב לומר.